השאלה היא לא האם יש הרבה עורכי דין ועורכות דין בשוק, כי יש. השאלה היא למה. והתשובה היא כי זה המקצוע שפותח בפנינו הכי הרבה דלתות תעסוקתיות אפשריות. לימודי משפטים מפתחים אצלנו ומעניקים לנו ארגז של כלים מקצועיים שילוו אותנו לאחר מכן בכל תחומי החיים. למה ללמוד דווקא בקריה האקדמית אונו? קודם כל, המרצים והמרצות הטובים ביותר בארץ, וזה על פי סקר של הסטודנטים שלנו. זה לא מה שאנחנו מעידים על עצמנו. אונו נתנה לי את האופציה, קודם כל, לשלב עבודה במקביל ללימודים, מה שאפשר לי באמת לרכוש ככה ידע פרקטי, סומי, וליישם את החומר שאני לומדת. ובכלל, אונו כמקום מאפשר לך ליהנות ממעטפת מקצועית, חברתית, אישית, ויסייעו לך בכל מה שנדרש, כי זה מקום שרוצה שתצליח. באונו, הלימודים הם לימודים יישומיים. לצד המשפט התיאורטי הם ילמדו משפט מעשי, יתנסו הם עצמם בחוויות של ניסוח מסמכים, ניסוח חקירות נגדיות, סימולציות משפטיות מצולמות. הסטודנטים והסטודנטיות שלנו יפגשו את עולם המשפט הלכה למעשה כמעט בכל קורס, בכל שנה שהם ילמדו. אחת מנקודות השיא בקריירה שלי כבוגרת אונו וכעורך דין היה לשמש כעורך דין במחלקת המיסוי האמריקאי בפירמת EY בישראל. את בוגרי התואר שלנו במשפטים של הקריה האקדמית אונו אנחנו יכולים לפגוש היום בכל גווני התעסוקה של החברה הישראלית. אנחנו נפגוש אותם במגזר הציבורי, במגזר הפיננסי, בתחומים של טכנולוגיה, בראש החזית של העשייה החברתית. אונו זה מקום באמת רב תרבותי. אני אישית הייתי במסלול של הציונות דתית, יש גם מסלול חילוני, יש מסלול במגזר הערבי. אני חושבת שזה מהווה חוויה תרבותית באמת יוצאת דופן. מעבר לזה יש כאן את המרצים מהשורה הראשונה, שבאמת נותנים לך ידע מקצועי, עשיר, פרקטי, נכונים לעזור. זה מקום שנתן לי את כל מה שעשה אותי היום בהיבט האישי ובהיבט המקצועי. אם ללמוד משפטים, רק בקריה האקדמית אונו.